יואו, אז מה קורה אנשים? כאן YTA, והיום אנחנו בפרק חדש של... אז היום אנחנו עושים הגרלה. אז ההגרלה היום תהיה על באנר. אז בואו נראה מה יהיה בבאנר הזה. בבאנר הזה יהיה את השם של הערוץ שלכם. כן, הסקין שלכם. עשיתי את הסקין הזה כסטיב, כי אני לא יודע מה יהיה הסקין שלכם. שמתי פה גם חרב דיימונד, ואם אתם רוצים אני יכול לשים לכם גרזן או כל דבר אחר. ואם אתם רוצים אני יכול לשים לכם גם שריון וכל דבר שאתם רוצים, בואו, הכל. אז מה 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 כאילו מה החובות, מה צריך לעשות? דבר ראשון, אתם צריכים לעשות סאב לערוץ הזה. 2, אתם צריכים לעשות לייק לסרטון הזה. ו3, אתם צריכים לכתוב בתגובות את השם של הסקייפ שלכם ומספר מ-1 עד 20. מה זה? טוב, אני אסגור את זה. סליחה על ההפרעה הזאת. אבל הגרלה תיסגר בעצם מתי שיהיה לי 20 סאבים. אז כן, אני חושב שזה ואני מאוד שווה. אז אני מקווה שתזכו. אז בוא נערוך אותו קצת. קיבלתי הודעה בסקייפ. אז בוא ננסה לערוך אותו קצת. הנה. נעבור לזה. וזה. לא. סגור את זה. Yes. טוב, אז לא משנה. אז עוד פעם. בתגובות אתם צריכים לכתוב את השם של הסקייפ שלכם. מספר מ-1 עד 20. ואחרון חביב, 2 אחרון חביב, סאב ולייק לסרטון הזה ולערוץ הזה. אז כן, תודה שצפיתם. אם אהבתם, כמובן תשאירו לייק וסאב, או אם אתם רוצים לנצח. ועוד משהו, אם אתם תקלו על המספר ולא תעשו לייק וסאב, אז אתם לא תשקו. אז כן, אז תודה שצפיתם. נתראה בפעם הבאה. יאללה ביי.